שלום לכולם, שמי לי קרביץ ואני ממטבח בקלי קלות, הערוץ היחידי המקורי בשם מטבח בקלי קלות. הירשמו חינם לערוץ שלי וגם אתם תוכלו ליהנות ממלא מתכונים מעולים מכל הסוגים לבישול ואפייה הכי ברורים שתמצאו ברשת. אז מטבח בקלי קלות עומד לשירותכם. כנסו, נסו ותהנו בתיאבון. מטבח בקלי קלות להקרביץ מציג קינוח ממצות, כשר לפסח, מאוד טעים וקריספי, פר וצמחוני וטבעוני, מאוד טעים וקל להכנה בטעם שבקיה. בקלי קלות גם אתם יכולים להכין קינוח טעים לכל המשפחה. אני להקרביץ במטבח בקלי קלות, כנסו לקישור וגם אתם תוכלו להכין מלא מתכונים טעימים לחג. קישור לסרטון הדרכה נמצא מתחת הפוסט, כנסו נסו ותהנו בתיאבון. אז כך, אני אקח כמה מצות ואני מרטיבה אותה מתחת מי ברז. כאן יש לי נייר אפייה שירטפתי אותו, או מגבת לחה. להרטיב היטב את המצות מתחת מי ברז. הרטבתי את המצות כפי שאתם רואים, אני מניחה על או מגבת לחה שסחטתם או על נייר אפייה. עכשיו אני מכסה שוב או עם מגבת לחה שהרטבתם וסחטתם או עם נייר אפייה שאני מרטיבה אותו. אני מכסה, נותנת כמה דקות, זה יכול לקחת רבע שעה, 20 דקות, עד שהמצות שלנו יותר רכות וניתנות לגלגול. עכשיו במידה וזה לא קורה, אז תרטיבו עוד פעם את כל המצות במי ברז, שוב ותניחו, עד שזה מתרכך. לאחר מנוחה, המצה הרבה יותר גמישה, ככה זה צריך להיות. וכעת, מה שאני עושה, אני אחתוך אותה ככה לחלקים בזהירות, לא לשבור אותה. אז לנסר שהיא לא תשבר לנו, ואני אחתוך אותה או למשולשים או למרובעים, לפי ככה מה שאתם יותר מעדיפים, יותר קל לכם. או למרובעים. ריבועים, מלבנים, הכל הולך. אוקיי? בצורה הזו. אפשר יותר קטנים, מה שאתם מצליחים. אוקיי? זה רטוב, אז קצת יותר קשה, צריך להפעיל מאמץ. אני לוקחת מחבת, על כל אש רגילה, מה שיהיה, שמן שקשר לכם, לי כאן יש שמן אגוזים. המחבת חמה, בערך חצי סנטימטר אני שמה, של גובה שמן. עכשיו, אני לוקחת שהשמן חם את החתיכות מצות שלי. מטגנת עד שהם קריספים. אני הופכת לצד השני מה שקיבל צבע. אני צריכה קריספיות. אבל לא לשרוף כי זה לא טעים. אוקיי? מה שמוכן אני מוציאה על נייר סופג.
וממשיכה ככה בטיגון. כל המצות, כל החתיכות. אני אנסה עכשיו לטגן ממצה שהיא לא הושרתה במים, גם זה הולך, אז לא חייבים להשרות, אלא להכין גם ממצות לא שרויות, למי שמקפיד, אוקיי? אז זה לשיקולכם. זה גם נעשה מאוד קריספי. אתם רואים? אפשר לשים גם טוב. ולהשתדל ולשרוף. זה יותר מהר ככה משחיל. המצות הלא מושרות במים משכימות הרבה יותר מהר, אז בזהירות לא לשרוף אותם. ממש זה מהר מאוד נהיה ככה בצבע חום. אפשר להוציא כבר. אוקיי, אז תמשיכו כך עם כל היחידות שאתם רוצים להכין, ותכף נמשיך. אז מי שעדיין לא נרשם לערוץ שלי, זה הזמן, תלחצו על קוביה, תירשם כמנוי, זה בחינם. וגם על תמונת הפעמון. ובכל פעם שאני מעלה מתכון, אתם תקבלו את זה ככה כהודעה. והכל בחינם, מתוך רצון ואהבה לחלק את המתכונים הטעימים שלי, מניסיון רב של המון שנים. אוקיי? אז אני אמשיך בטיגון שאר המצות. עכשיו לסירופ הסוכר, אז אני מניחה על גז רגיל. קערה או סיר, סוכר לבן, כוס אחת, זה 150 גרם, אוקיי? ושלושת רבעי כוס של מים, מי ברז. שלושת רבעי כוס של מי ברז, זה יוצא 100 גרם. עוד אני שמה, אפשר וניל, רום, מה שרוצים. אני מוסיפה סוכר וניל, או בטיפות, או תמצית, מה שיש. עוד אני מוסיפה דבש, שזה ישמור לי על ככה חלקות, שזה לא יהיה פה קריסטלים של הסוכר. מי שלא רוצה, אז יכול להוסיף סירופ מייפל. אפשר גם לימון. ככה פלח לימון. אוקיי, אני מביאה את זה לידי רתיחה. זה רותח, ואז אני אתן לזה עוד שתי דקות ככה לרתיחה יותר חזקה. לאחר רתיחה אני מנמיכה את אש לאש קטנה. אתם רואים? זה יותר יסמיך. זה איזה שתי דקות ככה רותח. אני לוקחת את המצות המטוגנות וככה שמה למשהו כמו 10 שניות. זהו, ואני מוציאה החוצה לקערה, מה שיש, תבנית, אפייה, שלא ידפקו לנו. אוקיי? אז אני ממשיכה לי. בערך. זהו, ולאחר שאני מסיימת כך לטבול אותם בסוכר, אני לוקחת קצת אגוזי מלך. אני מפזרת אותם ישר בתוך תבנית או משהו שזה יהיה ישר. אני לוקחת קצת אגוזי מלך ומפזרת ככה
על כל חתיכה וחתיכה. מאוד קל להכנה כפי שראיתם, מהיר וטעים. אז מי שלא נרשם לערוץ שלי, זה הזמן, תלחצו על קובייה, תירשם כמנוי, זה בחינם, וגם על תמונת הפעמון, ובכל פעם שאני מעלה מתכון אתם תקבלו ישר את זה כהודעה. אז תודה רבה ונשתמע בסרטון הבא. להתראות, ביי ביי.